בוקר טוב. חבר'ה, תרדו מלמעלה. בואו, נרגיש יותר ענן. אני רואה פה המון חברים. ירושלמים מהעולם העסקי. השם יודע כמה לא היה פשוט, וכמה לא פשוט להרים פה עסקים בירושלים בשנים המאתגרות האלה, ואני שמח מאוד מאוד על הכנס הזה. דרור, כל הכבוד, ראיתי אותך עושה כנסים כאלה במקומות אחרים בארץ, ודרור עטרי באמת מגיע לו המון על זה שהוא מאיר את התשומת לב הציבורית למגזר העסקי, לעסקים הקטנים והבינוניים, ובאמת מרים את קרנו של התחום הזה שהוא ליבת העסקים של מדינת ישראל. ואני באמת רוצה להודות לשר אלקין שנרתם, כשר לענייני ירושלים, לתת גב בתקופה מאוד קשה כדי לתת לעסקים הקטנים איזשהו משהו ולתת להם איזושהי דחיפה. זה חשוב, גם אם זה לא מספיק, זה התחלה. וגם לשרית גולדשטיין, המנכ"לית, שנמצאת, אני רואה אותה בכנסת הרבה, ובאמת עושה הרבה מאוד. לפני שאני אדבר על העסקים בירושלים, יש לי הרבה מה להגיד. כמו שאתם יודעים, אני הקמתי את עסקיי בירושלים. לפני בין 90 ל-93 עבדתי עם טדי קולק, הקמנו אז את הרשות לפיתוח ירושלים, הגן הטכנולוגי במלחה, את הר חוצבים, ובאמת יצא לי הזכות הגדולה כשהקמתי JVP, טדי, אתם זוכרים מוכן היה מדבר? אז הוא אמר, רק תישאר בירושלים ותקרא לקרן עם שם ירושלים. אז קראתי לזה JVP, Jerusalem Venture Partners, והיה לי את המזל הגדול, נתנו לי ברכה, והקמתי קצת יותר מ100 חברות במשך השנים האלה בירושלים, וחלקן נעשו חברות גדולות. אולי הדוגמה הבולטת ביותר מהימים האחרונים, זו חברה שהוקמה על ידי 4 חבר'ה משכונות, הייתי אומר לא מצוקה, אבל שכונות מתקשות, שיכוני תלפיות, ברזיל אוספנגר ומקומות אחרים, ובחור אחד מרחביה. וזו חברת סייבר שהוקמה בשנת 2000, ובשנת 2000 סייבר עוד לא היה דבר גדול, וקוראים לה סייבר ארק. ועברנו הרבה שנים ביחד, ולא כל הדברים שעשינו היו קלים, אבל החברה הזאת הגיעה ל-500 איש לשווי שוק בנסדק של $2 מיליארד, ולאחת החברות המצליחות בתחום הסייבר בעולם. ומי שהתחילו אותה זה לא היו אנשים שבאו מבתים נורא מבוססים, הם לא באו עם הון, הם באו עם רעיון, אבל הם קיבלו הזדמנות, סיכוי, תשומת לב, גם לעשות טעויות ביחד וגם בסופו של דבר להצליח. ואני חושב שזה הסיפור הגדול של מדינת ישראל, שיש פה כישרון אדיר. אנשים רוצים להצליח. זה לא משנה מאיזה רקע הם באו. חלק באו מרקע שהיו קצת יותר מבוסס, פחות מבוסס. אבל אני חושב שהסיבה שאני נכנסתי לעולם הציבורי זה בשביל לתת הזדמנות להרבה מאוד צעירים וצעירות במדינת ישראל שנמצאים לא רק בהרצליה פיתוח ולא רק בתל אביב, שאני מאוד אוהב, אלא בכל הארץ, ושרוצים הזדמנות להצליח. ואני רוצה דווקא לפתוח, לא בנושא העסקי עכשיו, אלא להגיד משהו על ההסכם המדיני שנרקם. ואני יודע שאמר קודם השר אלקין שאין ימין ושמאל בנושא של ירושלים. לפעמים אולי צריך להגיד שגם אין ימין ושמאל, גם לפעמים בנושאים המדיניים, כי לפעמים מצפים מישהו שבמרכז שמאל להגיד דברים מסוימים ובימין להגיד דברים אחרים. אז אני רוצה להגיד כמה דברים ברורים, זה אולי יהיה לא פשוט לשמוע לחלק מהאנשים. אנחנו רוצים הסכם עם טורקיה, זה חשוב למדינת ישראל ברמה האסטרטגית, אבל אנחנו גם רוצים לשמור על כבודם של חיילי צה"ל ואזרחי מדינת ישראל. נתניהו העניק לנו שיעור איך לא מנהלים משא ומתן.
עמדות שהלכו ונשחקו, ויתור על הכבוד של חיילי צה"ל ופתח למשט הטרור הבא. אני יודע שחלק לא מסכימים. ההסכם הזה הוא ניצחון לשני ארגוני טרור. ההסכם הזה הוא ניצחון לשני ארגוני טרור. ההסכם הזה הוא ניצחון לשני ארגוני טרור. פעם אחת לארגון IHH שממשלת ישראל בחסות נתניהו נתן להם $20 מיליון. ופעם שנייה החמאס קיבל אישור להמשיך ולפעול מתוך טורקיה במקום להוציא אותו החוצה. עכשיו אני אומר לכם, נתניהו אוכל את הדגים המסריחים, מגורש מהעיר, ואת שאר החשבון הוא מגיש לאזרחי מדינת ישראל. יש לי עצה אחת לנתניהו, שילמד ממסי, קח ותפרוש כשאתה בזים ומישהו עוד מצטער. נקודה. ומי שלא יודע ומי שלא מבין, כך לא מנהלים משא ומתן. ועכשיו, זה אתה אזרח מדינת ישראל, אני אזרח מדינת ישראל, ועל זה אנחנו מדברים. ועכשיו, בואו נעבור לדבר על איפה נמצאים העסקים במדינת ישראל. במפלגת העבודה רגילים לפתוח מיקרופונים. אז נצא החוצה. 60,000 עסקים קטנים ובינוניים נסגרו במדינת ישראל ב-12 חודשים האחרונים, שזה מספר שיא שלא היה כדוגמתו. מפעל אחד תעשייתי לא נפתח במדינה, זה פעם ראשונה באיזה 20 ומשהו שנה. רבותיי, מי שלא מבין את זה, הכלכלה הישראלית נמצאת בהאטה הגדולה ביותר שהיא הייתה פה מ-2008 מהמשבר העולמי. אירופה, ארצות הברית, אני מדבר על ישראל, לא על אירופה, ארצות הברית ברבעון הראשון צמחה ב3%, מדינת ישראל צומחת ב-0, פחות מ-1%, 0.8. רבותיי, שימו לב, הכלכלה הישראלית לא מנוהלת. אתם שומעים אותי? תקשיבו טוב, זה לא נוח לכם לשמוע, לא מנוהלת. אין שר כלכלה במדינת ישראל, אין שר כלכלה. הרבה מאוד מההייטק הישראלי שאני גאה בו, וגאה במה שהקמנו פה, היום הרבה מאוד מהחברות לוקחות את הדברים שלהם והולכות לאירלנד, והולכות לברלין, והולכות לניו יורק, והולכות לסן פרנסיסקו. ואם לא יהיה פה ממשלה ושר בממשלה שלוקח את המגזר העסקי ומפסיק לתת לאנשים להיכנס בו כאילו אנשים פושעים עד שמוכיחים אחרת, לא ישתנו פה הדברים. ואני אומר לכם את הדבר הבא.